טוב, איזה כיף שבאתם. אני לא ינון מגל, אני יותם זמרי, אבל זה כן הפטריוטים, ובאמת לא מובן מאליו שאתם איתנו, זה המשפט שאני הכי אוהב של ינון. כן. לא מובן מאליו. יחד עם דקל. נכון, לא מובן מאליו, ותראו מי התכנסו, באו מלא פטריוטים, בוא נגיד ערב טוב, ללי דרעי. אהלן. אהלן ללי. הנה, איזה מילה על היום. המילה על היום. לא יודעת, אני חזרתי מחופש, אני כולי שזופה לא צריכה איפור, אז אני מאושרת בכללי, כי... כמו שנראה לי שאת שזופה טבעי. בני ציפר, ערב טוב. זהו, אז... אוקיי, טוב. רמתי יותר כפיים. אני אומר, תראו, אם התקציב הזה מספיק כבר, מטרטרים לנו בראש, אף אחד לא מבין. עוד נגיע, עוד נגיע. מה זה התקציב? חצי שנתי, דו שנתי, יאללה, תעשו 3/4 שנתי, וגמרנו. זה שלקחת את הפפיון ליהודה שלזינגר. תודה רבה לך. אני רציתי באמת לפתוח בחטא, בחיזוק חיובי. לבני ציפר, שאומנם מוביל אופנתי, אני לא צריך, קטונתי לתת לו זה, אבל... כיבד היום. כן. אין, נתן היום. לא, אבל הרעיון היה בחדר האיפור. עשה כבוד, עשה כבוד. חדר האיפור היה רעיון משהו. נותרה לנו, איך אומר ינון, השמאלנית עמוקת ועמוקה. למרות שאת לא באמת, הנה דיין, ערב טוב. אני כן, אני כן. כן, מה שלומך? תפסיקו להוציא אותי, בסדר. נערכת לבחירות? נערכת בדיכאון רב לבחירות, זה לא יאמן. כן, אבל יש בחירות. בטוח? אחרי הרעיון של ביבי בערוץ 20, יש עוד שאלה? טוב, אז יש ג'קט, יש עניבה, יש פטיש, אפשר להתחיל. בני גנץ, יהיה ראש הממשלה? זה תלוי בו. אם הוא יפסיק לכהן כראש סיעה שהיא ממשלה בתוך ממשלה, ממשלה נגד הממשלה, שמתעמתת איתנו בכל דבר, שמעכבת תקציבים, את התקציב וגם דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות כרגע, אם הוא יפסיק עם זה, אז הוא יהיה ראש ממשלה. אם הוא ימשיך בזה, אז יתפרק מאליו. אני מנסה למנוע את זה כרגע. טוב, אני שואל אתכם, האם יש סימן מובהק יותר לכך שלמרות המילים היפות וכל הניסיונות להרגיע את המשבר, שאנחנו הולכים לבחירות, מאשר שבנימין נתניהו נותן רעיון, בני? רגע, אני חושב שכמו בכל דבר, נתניהו לוקח את הדברים עד הקצה. בכלל, בפוליטיקה הישראלית תמיד לוקחים את הדברים עד הקצה, קצה, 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 למה? בשביל מה? ואז, הופ, להטות כזה. למה? תסביר את ההיגיון. נפתח. עכשיו, מה זה נותן? כי יש כדי להביא את הצדדים למצב שהם יצטרכו להחליט או טובת מדינת ישראל או הטובה האישית שלהם, ואז הם יראו לא טוב. וזה מה שנתניהו רוצה לדחוף את גנץ למקום הזה, להראות לעם ישראל שהוא לא חושב על טובת המדינה. אבל זה קצת לא עובד, רגע, זה קצת לא עובד, כי עם ישראל לא נראה לי יושב עכשיו ואומר, בנימין נתניהו לא טובת ישראל. לא, אבל בחירות כן יהיו. בחירות זה כן דבר שהעם מסתכל עליו כדבר זוועתי. אני רק רוצה כאילו לאפס אתכם שעם ישראל בטוח שבנימין נתניהו לוקח אותנו לבחירות. זאת אומרת, אין פה בכלל שאלה, אולי פה בערוץ זה קצת... אבל באופן הכללי, וגם... פה בערוץ זה קצת, אהבתי את התנועה. מה זה פה בערוץ זה קצת? כאילו קצת כזה יכולים לדמיין שאולי עם ישראל לא חושב ככה, אבל עם ישראל בוודאות יודע שמי שמחליט כרגע, וזו האמת, מי שמחליט כרגע, אם הולכים לבחירות או לא הולכים לבחירות, זה בנימין נתניהו. שלזינגר, אומרת דינה דיין, עם ישראל מחליט. אני רואה בסקרים שעם ישראל לא מזדעזע, הצד הימני לא מזדעזע מהאפשרות של בחירות. מערכת פוליטית זה דבר כל כך מורכב, מסואב, ומלא בטריקים ושטיקים, שאתה יודע, מפה לשוק ועד בית הקלפים. צריך להסתכל לכל מה שאנחנו מדברים היום, גם בערבון מוגבל, אבל גם כמשהו, זאת אומרת, גם פולישוק וגם בית הקלפים. ברגע שאתה אומר, אוקיי, יש פה איזשהו מהלך שבאמת מוביל, מוביל ומוביל למערכת בחירות, סבבה. יש פה גם צד שבו שני הצדדים פשוט הולכים צ'יקן, מאיימים, כל אחד אומר השני יתקפל, ובסוף זה ייגמר בתאונה, כי אף אחד פשוט לא לחץ מספיק על הבלמים. בשלב, אני נכנסתי היום לכנסת בשעה מוקדמת מאוד, כשאני אופטימי לחלוטין. איזה שעה? מה זה שעה מוקדמת מאוד לכתב פוליטי? 12 בצהריים, יש לו דבר. בוא, אל תסחף. אתה לא סולל כבישים, שלזינגר. קיבלתי את זה ברשותך. אני נכנסתי לפנות בוקר אי שם ב-12, כשאני בטוח שאנחנו לא הולכים לבחירות, ואין שום היגיון, והשכל ינצח וכל הקלישאות הנהדרות, אני יוצא משם אחרי הרבה מאוד שיחות אופטימי פחות. אני הייתי גם היום בכנסת, אני פתחתי את היום גם מאוד מאוד אופטימית, שזהו, הם התאפסו על עצמן. רגע. אני רוצה להבין, כולם בפאנל מתנגדים לבחירות? כולנו היינו בכנסת. אני מתנגדת לבחירות. כן, אני לא רוצה. תראה, אנחנו כבר... אני עובדת במקום שבלי ממשלה, אנחנו לא נוכל לקדם שום דבר, שום תקציבים. בלי תקציב. בלי תקציב, אנחנו לא נצליח לקדם שום דבר למען עם ישראל. לא הבנתי, אתה בעד בחירות? אני לא יודע, אני שומע מהצד של דינה כל היום, הפגנות של המושחת, וכמה רע, וכמה רע, וכמה רע. אני שואל אם כל כך רע, למה לא להפיל? אבל זה נורא מצטעני, אני חושבת שזה אחד ה... תארי לי את הדיסוננס הזה. אחד הדיסוננסים הקשים של השמאל היום, כי הם עומדים שם וצועקים בלי ביבי, בלי ביבי.
אני אישית לא עומדת איתם, כי אני חושבת שכרגע, אוי ואבוי, אם הולך להיות בחירות, אבל, אוי ואבוי. אבל מה ההתנגדות הגדולה? כאילו, אני רואה כל כך ותבין, הרבה שלטים, כל כאילו, כך הרבה הפגנות. לא, אתה לא הבנת, כי הם רוצים שהוא יתפטר, אבל שלא יהיו בחירות. זה מין, לא יודעת... שיודח לי מועד הצוות. מי שפה הסכנה זה לא השמאל. מי שעושה את כל הבלגן זה לא השמאל שמפגין. זה בתוך הקואליציה. ואני חושב, אני באמת, האיומים קיימים. האיום הזה בבחירות, כולם משתמשים בו. אני חושב, כאילו, בכל זאת, למרות התחזיות הקודרות, שבסוף, איכשהו, לאף אחד לא נוח ללכת לבחירות. עכשיו, כי גם מבחינת נתניהו, למרות שאני, כמובן, אני לא רוצה שהוא ינצח, אבל אי אפשר לדעת, בחירות זה חוסר ודאות. יש מישהו שדווקא בחירות נראה לפחות שלפי הסקרים די טוב לו, אתם רוצים לשמוע מה נתניהו אמר עליו היום? נשמח. כשאנחנו רואים באמת את הביקורת שמגיעה מהאופוזיציה, מחבר הכנסת נפתלי בנט, רואים את העלייה המאוד גדולה שלו בסקרים, שאולי היא מגיעה מהתחושה של הציבור שהממשלה הזו לא מתפקדת, לא מנהלת בצורה נכונה את המשבר הכל כך גדול הזה? קל מאוד להיות ביציע, קשה הרבה יותר להיות במגרש. הדברים, בנט הוא מלך הסקרים פעם אחר פעם, אני זוכר שהוא עבר אותנו בסקרים וראינו אחר כך מה קרה. יש הרבה אנשים ש... תומכים בו בסקרים, וגם מצביעי שמאל שברגע האמת הם חוזרים לכור מחצבתם, ואגב גם מצביעי ימין שחוזרים לכור מחצבתם אלינו, כי הם יודעים בסוף שצריך באמת ידיים מנוסות וידיים שהוכיחו יכולת פעולה במשבר. היית רוצה ראש הממשלה שנפתלי בנט יצטרף לממשלה? בהחלט. אמרתי לו מהרגע הראשון, תבוא תצטרף. לצעוק מהיציע אפשר, להקליד ציוצים זה קל. לעבוד בתוך בזירה עצמה, זה יותר קשה, אבל זה מה שנחוץ, ואני אשמח אם הוא יצטרף. לפעמים נדמה לי שלנתניהו יש ארסיות ששמורה רק לבנט. נכון? זאת אומרת, הוא יכול לדבר על השמאל, הוא יכול לדבר על הרגש, אבל לבנט יש לו ארסיות מיוחדת. ללי, את אמרת פה במהלך הקטע הזה, הוא צודק, הוא צודק. בטח שהוא צודק, תראה, בנט... כבודו במקום המונח, הבן אדם יש לו כנראה סוללות בלתי נגמרות, הבן אדם זז בכל מקום בארץ, הוא עושה המון דברים, הולך לפגוש כל מיני אנשים. הוא פוליטיקאי גרוע, כי פוליטיקאי טוב, לוקח בחשבון את מכלול הדברים. הוא לא רוצה בחירות. לא, אני לא מדברת על בחירות, אני מדברת על הקשר הזה עם הליכוד. הוא, הבן אדם הזה, זה טרגדיה. הוא נמצא במפלגה שהוא לא רוצה להיות בה. הוא צריך להיות בליכוד כבר... 15 שנה הוא היה צריך להיות בליכוד, כן, הוא היה צריך להיות בליכוד, רק שאין לו את האומץ לעמוד מול מתפקדי הליכוד ולעשות פריימריז, לעשות העבודה הקשה הזאת, אין לו את האומץ. צריך להודות על הכנות, יש גם כמה אנשים מאוד חזקים שלא רוצים אותו בליכוד. זה לא משנה, יש המון אנשים, מה, וגדעון סער, וגדעון סער עזב, הוא לא עזב. יש לו בעיה אחת, מבחינתי האישית, שאני מסתכל על דברים תמיד מבחינתי האישית, אני זוכר איך הוא פסל את הרומן של דורית רביניאן בהיותו שר חינוך. אני אומר, אדם כזה שנראה נופת צופים, הוא לא דמוקרט. הוא לא אדם דמוקרטי, ולכן הוא לא צריך להיות בליכוד. הוא לא יהיה בליכוד. אני לא שוכח את הדבר הזה, כי זה דבר שלא נעשה. בני, אתה איש תרבות, אז בגלל זה אתה לא שוכח עניין של ספר. הוא לא ישכח דבר. זה לא דבר, זה דבר שלא נעשה כמוהו. אומרת פה ללי, פוליטיקאי גרוע, אתה יודע מה? אי אפשר להתווכח עם הבחירות הגרועות שבנט עשה. קודם כל, לעמית סגל יש אמירה מאוד יפה עליו, אז כדאי לצטט אותה, שבנט הוא מצוין במשחקי ידידות. שזה נכון, משחק ידידות הוא ממש טוב. אתה קורא למבחרת ישראל, אני מבין. כשזה מגיע לרגע האמת הוא קצת פחות, ולא בטוח שבגלל הספר של דורית רביניאן. תשמעו, לנפתלי יש מה שצריך. יש לו מה שצריך. זאת אומרת, יש לו את הלידריות, יש לו את המקום הזה, יש לו את המקום שלהוביל. אני מזכיר לך שאנחנו מדברים על בן אדם שלא עבר את אחוז החסימה לפני שתמה. כן, אבל יש פה איזושהי בעיה אחרת, אבל הוא מבחינת איש עבודה, כן היית רוצה שבן אדם כזה יעבוד בשבילך, היית לוקח אותו לחברה שלך. מה שנתניהו עושה פה, בצדק מוחלט, מנסה להראות שהוא לא בדיוק אויב, הוא כן אויב, הוא תצטרף, קל לצעוק מהיציע, אלו דברים חשובים. אני שמאלנית רגע. רגע, לפני שאת אומרת, אולי בנט הוא הפחד הגדול שלכם משמאל. כי אני שומע לא מעט אנשי מרכז כאלה שאומרים, אתה יודע מה פעם הבאה בנט? אני אומרת לך חד משמעית, שאם הוא היה, אם הוא הולך לעשות מהלך שכולם, כאילו כל מה שאומרת לו את זה, הקולות של מפלגת העבודה כרגע זרוקים על הרצפה. אין לאנשים האלה בית. אני לא מדברת, זה אנשים שלא הולכים להפגנות. קשה להם עם, איך אמרנו, חזה חשוף על סמל המדינה וכו' וכו'.
מה שיקרה בהרכז, אתם מזלזלים, אתה יודע מה? שאנשים שבחרו במרב מיכאלי, יבחרו בסמוטריץ'. בואו נראה, אנשים שבחרו בבוז'י, את אומרת, הם יבחרו הכל. ציפי ליבני, לא נכון, אתם, תראו, נורא קל לזלזל במה שאני אומרת, אבל תקשיבו עד הסוף. זה לא זלזול, זה לא הגיוני, תנו לי רגע להגיד את ה... להשלים את המשפט הזה. נפתלי בנט מצטייר בחודשים האחרונים כבן אדם מאוד אחראי. אין מה לעשות. הוא לא עושה חשבונות פוליטיים. הוא מדבר באופן שאנשים מבינים. אנשים חווים משבר מאוד קשה, הוא מכוון למשבר הזה. הוא מדבר עליהם בשפה... תקשיב, אני בתוך... אני שומעת הרבה אנשים שלא הייתי מדמיינת שיגידו את זה. אני צודק. שבאים ואומר שנתניהו, שבנט מסוכן. בנט מסוכן. לא צריך לזלזל בו, למרות ש... הוא מסוכן לנתניהו, הוא לא מסוכן. הוא מסוכן למדינה. למדינה. תראו, זה העניין שלא צריך לזלזל באף אחד. צריך להיזהר מכל אחד, ונתניהו יודע להיזהר. הוא מסוכן, כי בדיוק בגלל הדבר הקטן הזה שאמרתי, שהוא אדם, שאם חס וחלילה, הוא יגיע לאיזושהי עמדת שליטה רצינית, המדינה הזאת תהיה מדינה, הוא אדם מסוכן, היא תהיה קיצונית בצורה בלתי רגילה. כן, כן, וכן. כי הוא אדם חלק. כי הוא יעשה קואליציות, כי בגלל שהוא אדם אופורטוניסטי, הוא יעשה קואליציות עם כל מיני אנשים הכי קיצוניים שיש. אני אומר שזה אדם. חברים, אני רוצה לחתום לכם על משהו שמוכסים במעטפה. האיש, אתה כל כך יושב עם הריח. אתמול חשפנו בחדשות 20 עבירות בנייה נוספות של התובעת במשפטך, פרקליטת מיסוי וכלכלה עליית בן ארי, עבירות בנייה לכאורה. אתה חושב שהיא צריכה להישאר בתפקידה? קודם כל תשאלי אותה. אבל את יודעת מה? אולי רק את תשאלי אותה. כי לא יהיה ערוץ טלוויזיה אחר שישאל אותה. אף אחד הרי משתיקים את זה. הרי נתגלו שורה של עבירות לכאורה, נכון? מישהו כיסה את זה? ראית משהו בערוץ 12 וערוץ 13? שכל הזמן באים בשידורים חיים, אני רוצה לנסות לעשות איתך תרגיל היפותטי, מחשבה היפותטית, כן? בוא נניח שהיו מגלים אצלי עבירות בנייה. את יודעת כמה שידורים היו עושים? שידורים חיים, פרשנים, מזמינים אורחים לאולפן שידונו בזה, אבל פה דממה, שקט, השתקה, העלמה, מוחלטת. כי זה סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוקרטיה זה שברגע שמתחילים להגיד שאין, לא כולם שווים בפני שלטון החוק, ושפרקליטים או התביעה או היועץ המשפטי מעל החוק אסור לחקור עבירות שמיוחסות אליהם, זה סכנה לדמוקרטיה. תגובתך, דינה, לדברים של נתניהו, שאת צריכה להודות, יש בהם מן ההיגיון. אני אגיד משהו שיפתיע אותך, זמרי. איפה שאני גרה יש הרבה כפרים בלתי מוכרים, כן? בנגב. ועל כל חריגת בנייה של ידידיי שחיים שם, וחלק מהם גדלו איתי מגיל אפס בבית ספר וכו'. אתה מדברת על הכפרים הבדואים? כן, על כפרים בלתי מוכרים. ודי יריחה, כפר ממש צמוד למצפה רמון, חורגים מילימטר, אוקיי, באה סיירת ירוקה, הורסת להם את זה. אותו דין לגברת בן ארי. א', צריך להעמיד אותה לדין, ב', היא צריכה לשלם על המעשים האלה. זה לא רק חריגות בנייה. אחר כך אומרים שהאמון במערכת המשפט הוא על הפנים. נכון, כי אנשים קטנים, חלשים, מהפריפריה, שאין להם את כל ההגנות הגדולות האלה, אוכלים מה זה כנסות על כל מרפסת, על כל חריגה, על כל יציאה הכי קטנה. את הפוזיציה הזאת של השמאל, שהיא בעיניי יריעה ברגל, אני לא מבינה. איפה תנועה לאיכות השלטון? איפה עמותות השירה? נכון, נכון. ואני לא... גלנט, אני מזכיר, איבד רמטכ"לות, אם אני זוכר. אבל זה לא רק גלנט, אני אומרת לך, מדינת ישראל אכזרית, ברמה של אכזרית. אגב, היא עוד פחות אכזרית לבדואים ממה שאכזרית למתנחלים. נכון, אכזרית מאוד לבדואים. הרבה פחות ממה שאכזרית למתנחלים. אבל עבירות נהיה אכזרית לא רק בפריפריה, גם במרכז וגם בכל מקום. וביוש. ופשוט צריך, הדברים הכי, ברור, הכי פשוט, צריך שיהיה שוויון לפני החוק, לפני החוק, וגמרנו. אין בכלל ויכוח על זה, ואני לא יודע. אין בכלל ויכוח, אבל בוא נגיד, יכול להיות שאנחנו מתעסקים בליאת בן ארי המון בגלל שהיא התובעת בתיקי נתניהו, ולא בגלל שעבירות בנייה? ברור, ברור. כן, וחד משמעית, אני אומרת, היא צריכה, היא המציאה. בסדר? כתב אישום לנתניהו. היא אמורה להיות תדית שכולה תכלת. אני רק מזכירה שבבגץ, אנשי אופרה ביקשו, התחננו, שרצו להרוס את השכונה שלהם, את השכונה הבלתי חוקית, סוקול, אז הם ביקשו הערכה של 3 חודשים כדי לאפשר להם לבנות קרוונים. בגץ לא נתן להם את 3 חודשים האלה. הם חיו בתוך
כן, זה פשוט אכזריות נשמע, והם אמורים להיות הרבה יותר טובים איתם. קודם כל, מסכים עם כל מה שאתם רואים, הוא צודק לחלוטין, אבל זה סיפור קטן במשהו הרבה הרבה יותר גדול. זו תופעה שהיא כבר באמת, כמעט בכל סיטואציה אתה רואה אותה, אם היו קוראים לה מיקי זוהר, הייתה כבר חוטפת מכל ועד באמת טיזן רבק, אבל זה... זה עוד פעם, זה רק חלק קטן מי השאלה אם הצד השני גם נכון, רגע. השאלה אם הצד השני גם נכון. אם מיקי זוהר היו מגלים עבירת בנייה, אם הימין לא היה קם ומשתמע להורים, יאללה, הוא לא, זה בדיוק העניין, נכון? מי שאשם בכל סוגיית הפרקליטות, הוא ידידו של בני ציפר, בנימין נתניהו, שיושב בשלטון רק 2325 שנה, והוא כבר היה יכול לטפל בדבר הזה. ציפר, קראת לבנט אדם מסוכן לפני רגע. אולי אדם מסוכן זה מי שהשאיר את מדינת ישראל לידי הפרקליטות ובגץ. לא, לא, לא. עוד מעט נדבר על עוד החלטה של בגץ. תראו, הבעיה שהיא לא בעיה, זה ש... נתניהו הוא אדם ליברלי, מה לעשות? לא הוא בא מבית מדרש שם. ליברלי ודמוקרטי. אבל היום הוא רוצה לטפל בבית המשפט. מה אתם רוצים? משהו ירות, יעלה עם גוזרים על בית המשפט? רגע, אבל היום הוא רוצה לטפל במערכת המשפט, תראו, אז היום הוא לא ליברלי? זה טוב, זה מאוד בריא לדמוקרטיה שיש. שהמנהל הציבורי הוא נגד הממשלה ומבקר את הממשלה, ושיש האיזון הזה. אז על מה הנאי? אז על מה הנאי? צריך... על מה הנאי? הרי זה מאוד ברור גם שפרקליטות מהלכה. הנאי הוא שזה זוהה שאתה עוד משתים מהמקפצה. זה הנאי. כי הרי עבירות בנייה, אנחנו לא שומעים על כל עבירות הבנייה שיש במדינת ישראל, ולפעמים סוגרים... בנימין נתניהו לפני חמש... פה זה השתנה מהמקפצה, זה מה שקורה. אבל אתה אומר שהבעיה זה לא השתנה לפני בערך 5-6 שנים בנימין נתניהו התפאר בזה שהוא זה שמגן על מערכת המשפט. היום הוא עושה בדיוק ההפך. הוא מגן על מערכת המשפט. עדיין הוא מגן. אז המצב היה נראה אחרת. הם עושים הפגנות עם מנופחים, כן? בצורת עברי מנזחים, עם קריאות, כתבות נאצה של השפלה מינית נגד רעייתי. אף אחד לא אומר כלום. בערוץ 12, בערוץ 13, שלא לדבר על התאגיד הידוע, כן? אף מילה. לא מכסים את זה. עכשיו, זה מזכיר משטרים אפלים, התגייסות כזאת של תקשורת לנסות להביא את השנאה וההסתה נגד יריב פוליטי, מה שהם מזרים כיריב פוליטי, אני לא זוכר דבר כזה. כשבעיניך כל המפגינים הם מפגיני שמאל שקוראים להפלתך, או שחלק נאנקים תחת המעמסה? הארגון הוא חד משמעית של ארגוני השמאל. ללי, אומר נתניהו, מעלימים את ההסתה נגדי, מעלימים את ההטרדות המיניות נגד אשתי, וכולם שותקים. חד משמעית. קודם, כולם ראו את התמונות, כולם ראו את האיברים, אני לא מדברת עכשיו על זאת שמורידה את החולצה, אלא על כל הבלונים האלה, וכל ה... כאילו, כל ההפגנה הזאת, קודם כל יש לה אופי, כאילו, אותי זה מגעיל פשוט, זה דבר ראשון. דבר שני, זה מגעיל כי יש פה... לא יודעת, יש פה סוג של תחושה כזאת, של הוללות כזאת, שאני לא מצליחה להבין מה הקשר עם מה שקורה. זה דבר ראשון, אבל זה הדעה הפרטית שלי. הבעיה השנייה, כן, זה שמאל שמפגין. אני דיברתי עם כל מיני אנשים, ברמלה למשל, ארבע אנשים יצאו, יש לי הרבה, כאילו אף אחד לא מתחבר להפגנות האלה, למה? כי השמאל תמיד יש לו קייס מאוד טוב, יש לו קייס טוב, המדינה... במצב גרוע, ויש ניהול גרוע. זה לא הקייס שלו. לא, שנייה. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד, שהקייס לכאורה הוא טוב. הם יכולים להגיד, הממשלה הזאת צריכה לעוף קיבינימט, בסדר? אבל הם לא מסתפקים בזה. הם תמיד הולכים צעד אחד יותר מדי, ואז אף אחד לא מזדהה איתם. נינה, תגידי לי, למה זה תמיד כמו מפלגת מרכז, גם הפגנות, שמאל, תמיד מתביישות בזה שהם שמאל? מה הבעיה להגיד? אנחנו שמאלנים שיוצאים. נכון, היו צריכים להגיד, אנחנו שמאלנים, למרות שההפגנות האלה, אני לא מסכימה איתך ללי. קודם כל, זכות ההפגנה, נתנו לה לכל אדם, וכל אדם יכול להפגין. תלוי מי המחנה המפגין ומול מי, כי אנחנו זוכרים תקופות בהיסטוריה שאסור היה. אתה יודע, כל ההשוואות האלה בסופו של דבר, כי בסופו של דבר כולם מפגינים במדינת ישראל, וגם ההפגנות, כן, אני אגיד לך, אני זוכרת שאני יושבת באולפן הזה, במיקום הקודם שלו, ותוקפים לי את הצורה על התקפות של הקהילה האתיופית, ואני מנסה לדברר כמה, כי בימין זה לא היה נוח, ולמה סוגרים כבישים, אני אזכיר לך מה היו התמונות בהפגנות של הקהילה האתיופית. אוי אוי אוי. חנויות, רכבים הפוכים עולים באש.
אם מגנים על הזכות ההפגנה לכל הפגנה, כל הפגנה יש פה גם בעיה אחרת. לכל הפגנה יש זכות. יחד עם זה הייתי רוצה לראות יותר מיקוד אמיתי של שמאל. כרגע כל מה שאני שומעת זה כן ביבי, לא ביבי. יש פה באמת קייס. זה המיקוד של השמאל, דינה, לדאבוני הרב. אם היה פה קייס בעיניי, כן, שהוא יותר כלכלי וסביב המצב המאוד קשה, היינו רואים את ההפגנות האלה ממחיות, כרגע הם לא. יש את המשפט הידוע, איפה ארגוני אנשים? שהם כבר הפכו את זה לכאילו משהו שהוא כל הזמן... אבל איפה ארגוני אנשים? באמת? איפה ארגוני אנשים? שזהבה גלאון יושבת באולפן, מזדעזעת מאיזושהי השוואה מגה לייט של קלמן ניבסקין. לא, זהבה גלאון גם אמרה לבלון של עבר המין, צריך להגיד, בנימין נתניהו מזדעזע מבלון. הרס מקס, נו, אמרת, זה בדיוק הסיפור, איפה, למה? לא, הבעיה שגם נושא כזה חשוב של ארגוני אנשים של פמיניזם, אני חושב, זה גם עניין של פוזיציה. נו, לכולם להפגין, שיעשו מעצמם צחוק, הרי ברגע שיהיה הגשם הראשון, ונתפלל, צריך פשוט להתפלל לגשם, ברגע שיהיה הגשם הראשון, הרי הכל יתפוגג, כי אנשים יחצרו הביתה וגמרנו, כי לא... נתניהו לא אומר אל תפגינו, הוא אומר, אף אחד לא ראה את הבלון הזה של עבר המין מנופח נגד אשתי. תראה, העניין הוא... אתה יודע, מקלות ששרות בוגד. מקלות ששרות בוגד. נכון, נכון, זה מזעזע. ומזעזע גם באמת שלא מתייחסים לזה בערוצים עלי הרייטינג הגבוה. נכון, נכון, אבל עובדה היא שרוב רובו של העם כן מזועזע מהבלון הזה ומהדברים האחרים. ולכן הוא לא בא להפגנות, ולכן כל ההפגנות האלה דינן לרדת לטמיון ולאבדון. אבל בני, זה לא גורם... בדיוק כמו הרבה הפגנות תראו הייתה. ללי, זה לא גורם לך קצת לקנה שאת יודעת, השמאל מצליח להוציא, הימין לא מצליח להוציא על שום דבר מהבית. כי על מה יוצא? על מה? על בג"ץ, על פרקליטות, על רדיפה, לא מצליח. הימין זה לא טבעו להפגין. לא, לא, מ-2005 אנחנו הבנו את הקטע. אז ויתרתם. אנחנו, הפגנות לא, אנחנו עושים המון דברים, יש לנו מכון קהלת, ויש לנו כל מיני אנשים שעובדים בכנסת, אנחנו יודעים לעבוד בצורה אחרת. הפגנות לא פרסומות, כן, רגע, רגע. הפגנות לא יכולות להצליח כי התקשורת, כי ערוצים 12 לא לטובתם, זה הכל. יש לך את ערוץ 20. הפגנות לא פרסומות, כן, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, נחזור עוד מעט. איפה ארגוני אנשים? שערו איתנו, נברר איפה ארגוני אנשים עוד מעט. פטריוטים, חזרנו, ועם כל הכבוד לבחירות, לא בחירות, תקציב, לא תקציב, זה הרגע הכי חשוב של היום. כרגע הורדתי דגל ישראל לחצי התורן, שירו את כל עם ישראל. שירו את כל עם ישראל. כרגע דיברתי עם נפתלי בנט, שהיה שר הביטחון בזמן שעמית נפל. אמרתי לו, אני מרגיש מושפל. הנה דגל ישראל לחצי תורן. הורדתי דגל ישראל לחצי התורן, הוא לא צריך להיות למעלה ביום הזה. זה יום לא טוב למדינת ישראל. בג"ץ בעצם מונע את הריסתו של המחבל שרצח את עמית בן יגאל. עכשיו, הוא לא רק מונע את הריסתו, הוא בעצם קובע תקדים ואומר מהיום, תעודת ביטוח לכל מחבל פלסטיני, אל תספר לבני המשפחה שלך, וזה מה שהוא עושה, וזה הנימוקים הרי, והבית לא יערד. היועצים המשפטיים למחבלים. כן, שלזינגר, כבר נשמור אותך. זה באמת, כל פעם שאתה אומר אין גבול לחרפה, מגיע גבול חדש לחרפה. זה פשוט שעוריה, מארץ השעוריות, זה לא רק הסיפור של אי הריסת הבית, זה גם כמה מנותקים אתם יכולים להיות כדי להגיד, תיכנסו לתוך הבית ותאטמו רק את החדר של... די, כמה זה פתטי, באמת. וזה בדיוק הסיבה למה אנחנו נמשיך כל הזמן להפסיד במלחמה הזאת, או כל הזמן לא להוריד את הראש שמה, וגם פה, סליחה בני ציפר, אשמתו של ביבי נתניהו, שלפני עשר שנים לא שינה את הרכב הוועדה למינוי שופטים, והכניס שופטים לכלא. זה לא קשור לעניין, לא רוצה להיכנס לזה.
אני רוצה להגיד, יש משפט הרי, מי שמרחם על אכזרים, סופו שמתאכזר על רחמנים. זה הטעות הגדולה שעשו בבית המשפט, שהם לא הלכו לפי הכלל היהודי הזה, הפשוט כל כך. אבל מי התגאה במשך כל כך הרבה שנים? אני שמרתי על זה. על מה אתם מרחמים? הרי גם אם היו הורסים את כל הבית, יחד עם כל הילדים כביכול שיש בפנים, הרי ישר הם בונים אותו מחדש, שבא כסף מאיזשהו מקום ובונים את הבית מחדש. הסנקציה הזאת היא ממילא סנקציה ברבון מוגבר. לפני שאתם ממשיכים, בואו נראה ציוץ מיוחד של מישהו יקר. ינון מגל, השופט ג'ורג' קארה, הריסת בתים היא סנקציה שאמורה להיות שמורה למצבי קיצון. ומה זה הרג חייל? בושה למדינת ישראל. כנראה שהרג חיילים ללי הוא לא מצב קיצון במדינת ישראל. זה לא מספיק. תראי, יש לי בן עכשיו בצהל, ואני מתביישת. אני פשוט מתביישת, כי אני לא יודעת מה להגיד לו. אני לא יודעת להגיד לו שהוא... שהמדינה מאחוריו. כי הם הרי העמדה הכי הכי גבוהה כביכול, הם מלאכים עלי הארץ, והם פשוט ירקו לכל החיילים כרגע בפרצוף, ביחד עם כל ההורים השכולים. עוד פעם, זה שהם מדברים על סנקציות זה גם לא נכון, כי החשיבה הייתה הרתעתית, בסדר? זה היה אמור להיות צעד הרתעתי, כדי למנוע ממחבלים הבאים לעשות את הדבר הזה. ואת זה כולם שוכחים, ומדברים במונחים של סנקציות, ואז כל הג'אז הזה של המוסר. בואו נזכיר שהרבה אנשי ביטחון, כולל יצחק אילן, סגן ראש השב"כ לשעבר, אומר לא רק שזה הרתעתי, שגם הוא זוכר שכשהוא היה בשירות, אבות היו מתקשרים להסגיר את בניהם לפני פיגוע. בדיוק. בגלל שזה, לפני שנפנה אליך דינה, מאוד מעניין, אבל קטע מדברים שאמר אמיר אוחנה בתוכנית של יערה זרת. החלטה היום של בג"ץ שלא להרוס את ביתו של הרוצח, של המחבל שזרק את הלבנה על ראשו של עמית, היא אות קלון על ראשו של בג"ץ. אות קלון שמצטרף להחלטות רבות והזויות, וכמו שאמרתי קודם, יש כל כך הרבה מה לתקן במערכת הזאת, ואני, כל עוד אני פה, אני אפעל כדי לתקן. זה עצוב מאוד, ההחלטה הזאת. דינה. אולי הגנה על בג"ץ מוגזמת לאורך כל השנים, אולי הוא באמת מרגיש ממשלה נבחרת שיכולה לקבוע פה הכל. תראה, אני רואה את התמונות של האב השכול, הן תמונות קורעות לב מבחינתי, זה לא... אני חושבת שזה גם סוג של... אני מאמינה ש-90 אחוז או 80 אחוז מהעם היושב בציון מרגיש כמונו כרגע. אני לא חושבת שיש פה בכלל שאלה. הנקודה המהותית היא מה שאת אמרת לאלי. היום שמעתי את מיכאל ביטון גם בתוכנית של יערה, הוא התראיין, והוא אמר בצורה מפורשת, משרד הביטחון הוכיח שהדבר הזה של הריסת בתים הוא הרתעתי, חד משמעית. יש הוכחות בדוקות של משרד הביטחון, אני לא מדברת עכשיו על דרגים פוליטיים. כן, זה חד משמעית. אבל אני רוצה להגיד, חד משמעית. הוא אמר שהוא בדק את זה, תבינו, מיכאל הוא איש שמאל, במהות שלו. והוא אומר את זה בצורה מפורשת. דינה, זו החלטה שנורא קל לנו לצאת נגדה. אני שואל אותך אם ההחלטה הזאת היא לא סמן למה שקרה לבית המשפט העליון, ומה שנקרא, את אומרת בעצמך, 80-90 אחוז מהעם מסכימים על זה. גם בהחלטה כזאת, הוא הולך נגדו. אני חושבת שההחלטות האלה הן טעות. הן טעות בבסיס של איך שהמדינה הזאת צריכה להתנהל, ולאן היא הולכת. הכל פוליטי, אתם שוכחים שיש פה פוליטיזציה, גם בדבר הזה של השכול, יש נקודות שהן לא ימין או שמאל. זה לעשות דווקא. זה לא. לעשות דווקא. אבל שופטים, רגע, שופטים אישרו הרס מחבלים לאורך, הרס בתי מחבלים לאורך שנים. בסדר, אבל עכשיו אנחנו באווירה כזאת, שכאילו מצפים שכן יאשרו את ההריסה, והשופטים רוצים להיות או בחוכמים ולעשות משהו דווקא, לעשות נע בעין. אבל האצבע בעין הזאת היא לאבא השכול. זו האצבע בעין. נכון. וזה הקטסטרופה של הדבר. בדרגו הם רוצים להעניש את הצד הימני. אני רוצה רגע לתת פה קול שפוי. כי בסופו של דבר, אנחנו מרוב האטרף שאנחנו נמצאים בו, שוכחים שאנחנו עם אחד. לכולנו יש ילדים בצבא, גם לי יש ילד בצבא. מי שוכח? שופטי בג"ץ? מה הקשר בין זה לבין שופטי בג"ץ? גם אנחנו שוכחים, אנחנו בעצמנו שנייה. אנחנו בעצמנו שוכחים. הפילוג הנוראי הזה שאנחנו כבר בתוכו כל כך עמוק, אנחנו שוכחים. איך זה קשור? דינה, אין קשר. יושבים שם השופטים במגדל השן שלהם, אין להם מושג מה דעתו של העם. יש להם את הדעות הליברליות האלה שהם הביאו מהבית.
ושם זה נגמר. כן, ומושג בציניות של הצד הפלסטיני, הציניות הזאת, שהרי גם אם יהרסו את כל הבית, כמו שאמרתי, הרי ישר יבנו אותו מחדש, הסנקציה הזאת ממילא היא... אני רק מזכיר שהתעסקנו כל השבוע ביונה אברושמי, רצח מלפני 40 שנה, כשרוצחים מלפני תקופה קצרה יותר, מקבלים רחמים מבית המשפט ה... אני גם רוצה להוסיף שמי שעתר לבג"ץ זה איזה ארגון שמאל, בסדר? שהדוברת שלו אמרה היום שגם אם זה היה הרתעתי והיו מוכיחים בצורה חד משמעית, היא הייתה נגד הריסת הבית, כי זה לא מוסרי. גם זה לא מוסרי. אני רוצה ברשותך לדבר איתך קצת גם על המתיחות הביטחונית, גם בצפון וגם בדרום. אנחנו רואים סוף שבוע של בלוני נפץ על עוטף עזה. תגובה רפה משהו של צהל לעבר חמאס. איזה מסר צהל ומדינת ישראל משדרת לחמאס ולתושבי העוטף, כשאנחנו שוב מפציצים עמדת תצפית? זו תגובה רפה, ואני חושב שהחמאס וארגוני הטרור למדו, אני חושב שהם ראו בוודאי מה קרה בפעמים קודמות. אני מציע להם לזכור את הלקח הזה, כי אני לא אתן לתקיפות נגד מדינת ישראל או נגד רכוש ישראלי ונגד חיי ישראלים או חיילים שלנו. אנחנו נפעל בכל הכוח, אנחנו עושים את זה אגב. ברדיוס ישראל... של 360 מעלות, אגב, קרוב וגם רחוק. חבר'ה, הבלונים שלכם חזרו, אפשר להגיד את זה, וציפר, גם פה תמצא לי דרך טובה להסביר. לא, ביבי עושה את המקום. לא, בוא תסביר לי. מה רוצים? מה אתה רוצה? שפתאום הרצועת הזה תתעדה, הרי לא תתעדה. לא, אני אגיד לך מה רוצים. זאת אומרת, אני משום מה סומך דווקא בדבר הזה ב-360% על נתניהו, שהוא אדם מתון ושקול. ואי אפשר, אפילו השמאל במקרה הזה מחזיק לו אצבעות. לא בטוח שזה טיעון שעושה טוב לנתניהו. לא בסדר, זה לא משנה. מבחינה זאת הוא השיא של הממלכתיות. בכל מה שקשור לביטחון, הוא גם לא מדבר הרבה על מה שהוא עושה. והרבה דברים נעשים מאחורי הקלעים שקשורים לביטחון ישראל. ומה שהוא אמר עכשיו היה סופר אחראי, ורק בשביל זה מגיע לו להיות ראש ממשלה עוד 20 שנה. שלזינגר, ותאמינו לי שזה לא יהיה. נראה לי מרגיז אותך קצת. לא, האמת שלא, האמת שלא. דווקא בענייני ביטחון, כמו שבני אומר, נתניהו מגלה סופר, בואו, האיש הזה הביא דיסקים מאיראן, כל יומיים הפך להיות פה רגיל שכל יומיים מפציצים שיירות בסוריה, גורמים עלומי שם. אז אתם אומרים, השדות בעוטף עזה זה פחות חשוב. זה לא עניין של שדות, זה עניין של איך אתה מנהל מערכה. אתה יודע, זה כמו שבאו חוליה מהצפון וכאילו רק ירו כדי להבריח אותם ולא הרגו, ואז כולם אמרו, מה, איפה זה, איפה הרפיסות? לא, לא הייתה רפיסות, המתיחות בצפון נשמרה בעניין הזה. ודרך אגב, כל מי שעבד עם נתניהו... אני מזכיר לך שטרור הבלונים היה תקופה ארוכה, כל מי שעבד עם נתניהו, שזה כולל נפתלי בנט וזה כולל עכשיו גם בני גנץ, אומר שבענייני ביטחון אפשר לסמוך. הבעיה בעוטף אבל שזה זולה כל הזמן, ובסוף אנחנו מתחילים עם הבלונים האלה, ובסופו של דבר אנחנו חוטפים מתח טילים, ומי שחוטף אותם הם התושבים. בעיה של עזה היא בעיה... אמרתי, תפילת הגשם, שרק ירד גשם, החום ייגמר, אז לא יהיו האפקט של הבלונים. לא יהיו הפגנות ולא יהיו בלונים. יש עוד קיץ ארוך לפנינו, סליחה שהקיץ מגיע. הגשם מגיע בפברואר, הוא לא מגיע... לא, אבל ירד גשם הבוקר. באמת, אבל אנחנו צוחקים, ללי, באמת זהו, אין מה לעשות, אולי יצא נתניהו... אני לא אומרת שזה אין מה לעשות, אני אומרת שכרגע יש פה התחלה של התחממות בגזרה, בסדר? אני, אין לי מושג, לא עשיתי צבא, אין לי מושג בדברים האלה. אני כן סומכת על מערכת הביטחון, על הרמטכ"ל שלנו קודם כל. וגם על בנימין נתניהו. ואני מזכירה שגם כשהימין, ימין, כמו נפתלי בנט, היה במשרד ראש משרד הביטחון, גם אנחנו לא ראינו שעל כל בלון יוצאת התקפה רבתית על עזה. אני חושבת שפשוט צריך לתת לצהל לנצח ולעבוד כמו שצריך וכמו שהוא יודע. אני לא אומרת שזה או-או. אם אני תושב עוטף עזה, אני מאוד סקפטי יוצא מהדיון האלה. אתם בעצם אומרים להם, הכל הוא יושב בפאנל. חבר'ה, לא, אתם גם אומרים להם, ותרו על חקלאות. בתור אדם שחי יותר מכם, אני יכול להגיד שפעם זה לא היה עוטף עזה, פעם זה היו תושבי הצפון בקריית שמונה. או תושבי יוש. וזה שבאו בטענות קשות על המשרה. אז זה התור שלהם, אני אומר. והמדיניות של ישראל למעשה לא השתנתה. כמו שאמרה גולדה מאיר, אנחנו נגיב בזמן ובמקום שנבחר, שנמצא לנו. תראו, יש בן אדם אחד שאני שומע בכנסת, בוועדות, ועדות חוץ וביטחון, ועדות משנה של מודיעין, יש בן אדם אחד שאת שומע עליו המון מחמאות, קוראים לו אביב כוכבי. ומסתבר שהוא מנהל את זה בצורה מחוכמת, אחראית, שקולה, ו...
בלונים זה סיפור כואב, אי אפשר לזלזל בזה. אבל עוד פעם, יש פה תמונת מקרו, ובמקרו אנחנו סבבה לגמרי. לא יודע, אני עד לפני חודשיים שמעתי ששוקלים להעביר לעזה מכונות הנשמה בדרך איזשהו מקום. והם היו שלושת רבעי על ארבע, ופתאום זה השתנה, נכון? כן, מה קרה פתאום שהחמאס קיבל אומץ ו... קיבל אומץ, קודם כל זה לא בטוח שזה החמאס שזורק את הבלונים, אבל בסדר, זה לא משנה, אבל הוא קיבל אומץ, עוד פעם, אומץ זה לא כשהוא יזרוק בלונים, עם כל הכאב, בסדר? זה יהיה כשהוא, אם הוא יעשה איזה מערכה גדולה, הוא לא שם בכלל. אתה מחפש פה את גישת בן גביר, אין לך פה... אין לך את בן גביר פה, תזמין את בן גביר. צריך לחלט בן גביר, אולי אפילו מדינה. אין בך איזה בן גביר קטן שמסתתר? בואו נשתר מזה, לא הבאתם לי פתרון, אז נמשיך. אני אגיד לכם בגילוי לב מה הכי מדאיג אותנו כעת במשרד הבריאות. החורף. ההכנות לחורף בעיצומן. מה מדאיג אותנו? המחלות, התחלואה במקביל. מחלות החורף הרגילות, אפשר לומר, כגון השפעת, לצד הקורונה, הבלבול שנובע מכל זה, התסמינים הדומים מאוד, אפילו התחושות הקשות של האנשים שלא מבינים אם כואב הגרון או עולה החום, אם זה שפעת כמו שהיה גם שנה שעברה, או אם זאת קורונה והם עליהם לרוץ ולהיבדק. אמרת החורף בפתח שזה תקווה לדרום, כי זה יחפש את זה עוד, אבל זה כנראה יצרוף מקום אחר. אני רק רוצה להגיד לכם ציטוט של נתניהו, אומר, התחלואה יורדת באופן דרמטי במדינות שבהן כ-80% מהציבור ממלא את ההנחיות. שלזינגר, הציבור אשם. הציבור בהחלט אשם, תשמע, אנחנו... אגב, אני לא בטוח שהוא כל כך טועה. הציבור דפנטלי אשם. באמת, כאילו, בואו, אפשר לבוא לממשלה כל הזמן ולהגיד, נו, תדנו ותעשו וזה, וזה לא בסדר, ויש פה מלא מלא נפטרים מהדבר הזה, אבל תלך למציאות, ותלך לאירועים, ותלך להתכנסויות של חברים בערב, ותלך לכל... תסתכל גיא... עדיין? אני חשבתי שהשתנה. בואו, תסתכל גיא פינס בערב, כל ערב יש איזושהי השקה אחרת, שום מסכות, שום כללי התרחקות. תדעו לכם שאני קורא את העיתונות האנגלית, בדיוק אותם דיונים. יש לנו אריסטוקרט פה, קדימה. ממש, הרי עכשיו מדברים שרוצים לעשות כזה סגר לאנשים בני 60 ומעלה, ואז הבני 60 ומעלה יוצאים להפגנות. גילנות. זה, אומרים, לא, תסגרו את כל הצעירים מבגיל 30 ומטה, כי הם עוד מפיצים את כל המחלות. הם הסופר ספרדר. וזה האנגליה הגדולה. כלומר, הבעיה הזו, אנחנו מסתובבים פה בתוך... בפריפריה, שנייה, בפריפריה הציבור מאוד אחראי. אני רוצה להגיד לכם, אתם פשוט חיים במרכז. בפריפריה, כל הערים שאני מסתובבת בהם, באר שבע, מצפה רמון, ירוחם, אנשים מסתובבים. אני גם הסתובבתי באפולה, אני הייתי באפולה השבוע. בוא נגיד ככה, נכנסו לי למעלית בבית של אמא שלי, לא מעט אנשים בלי מסכה. אבל רגע, אולי קפצתם מוקדם מדי, סליחה שאני אומר, בכל העולם, גרמניה, אולי מתי מעט ניו זילנד וכאלה, גל שני, חזק, סגרים, אולי פשוט פה זה הגיע קצת קודם. אנחנו הקדמנו, כן. אולי ישמתם מוקדם מדי את הממשלה. מה ישמנו? בגל השני? כן. תקשיב, לא התכוננו חד משמעית. מבחינה כלכלית אנחנו קורסים. הסיפור הזה של הקורונה הוא מאוד פשוט. יכולנו להתמודד איתו אם הייתה פה שיטה כלכלית מסודרת. מה, יותר? מינו פרויקטור 5 חודשים אחרי. נו, מה, אפשר היה לעשות את זה שבועה? נו, עכשיו רגע, הפרויקטור... לא, כאן זה באמת ביבי, אבל בני, פה זה באמת ביבי. לא, זה לא ביבי. עכשיו זה ביבי לגמרי. תבינו, הרי... תנו לבני להסביר בפינתו הקבועה למה זה לא ביבי. אמא שלי הייתה רופאה בקופת חולים, הייתה רופאה כללית בקופת חולים, הייתה רופאה מצוינת. היא אמרה, לא היה אז קורונה. ולא היה ביבי. אנחנו לא יודעים כלום. כאילו, אנחנו לא יודעים כלום, וכי כשיש למישהו, כואב לו הבטן, אתה בא לרופא, אומר לו, אתה רואה את זה, מנסים ככה, מנסים ככה, מנסים ככה. שזה נוגע לנגיף נכון, אבל בנוגע לכלכלה, אתה רואה מדינות... אבל לא הספיקו לעשות אפילו מחקר. למה לא? לא הספיקו לעשות דוקטורט אחד על הקורונה, אז מה אתם מדברים? זה נורא מצחיק, הדפנסיביות הזאת, בני. תקשיב, אנחנו נמצאים פה כבר עוד מעט כמה, 4 חודשים מלאים.
חמישה חודשים מלאים. חמישה. אנחנו היינו יכולים להתמודד עם זה מאוד יפה, כולל גם סגרים ומיני סגרים. אם היה פה איזושהי תפיסה כלכלית... עדיין באחוז תמותה להתמודד עם זה מאוד יפה. בואו, גם זה אנחנו הולכים דרך אגב. אנחנו היינו הולכים כל כך הרבה בלגן. חבר'ה, אנחנו היינו הולכים להיות עכשיו בשלב שבו אנחנו כבר יודעים איך זה לחיות עם קורונה. נכון. זאת אומרת... איזו מדינה יש בשלב הזה? תן לי מדינה. קודם כל, יש המדינות שנערכו נכון. שנייה, דינה. המדינות שנערכו... ניו זילנד, זה הדוגמה? כמו למשל ניו זילנד כבר זה. וגם איטליה, דרך אגב, שחזרה אחורה. בואו, פרויקטור שאתה ממנה חמישה חודשים אחרי. אנחנו בשלב הזה היינו כבר צריכים לדעת איך אנחנו יושבים במסעדות, מה, איך אפשר לעשות אירועים, מופעים בחוץ. הבעיה שלא יש פרטנים. זה כמו שאמרתי, בנורא כאן לשבת ביתה ועדיין, לא הממשלה אשמה בהכל. אם היה לנו, תראו את ההפגנות האלה, כל מוצאי שבת, כולנו משדרים את זה, רואים חגיגות, לא ריחוק חיבוקים. אומרים שזה לא מדבק שם. מי אומר, מי יודע? אני יודע שיש רק על 10% נתונים. אחד לא יודע. הנחיות לא נכונות. אם שם לא נדבקים שם. ואנחנו בלבן, אנו הלבנטינים. אנו הלבנטינים. מה אתם רוצים עכשיו שנהיה אוסטרי? באוסטריה, באמת הכל, אני שמעתי שפתחו את פסטיבל זלצבורג אפילו. ממש לא בזור. אני גיליתי עכשיו שיש פסטיבל זלצבורג. פתחו, לא פשוט מישהו שנמצא שם, ישראלי שהגיע לשם. כלומר, פתחו כי אנשים נורא נורא ממושמעים, אבל אנחנו לא כאלה, מה לעשות? אני רוצה להוסיף משהו, קצת דאגה לקראת החורף. טוב, חבר'ה, מצטער. אוקיי, חבר'ה. אין לי זמן, אנחנו נצא להידבק בפרסומות קצת ונחזור עם עוד מכל הטוב הזה. כבר חוזרים. הפטריוטים, חזרנו, ובואו נדבר קצת על סימטריה. כשהרעיון שלי היה נאורות, היה דמוקרטיה, היה כן תפיסה אוניברסלית, ברוח התקופה של התקופה הזאת, והרעיון שלו, התפיסה שלו, היא תפיסה לאומנית, פשיסטית, שהובילה ותוביל את האנושות לאסון, לקטסטרופה. אוקיי. אודי אדיב, המרגל המורשע, אומר בעצם, תראו, אני, תפיסתי, היא אוניברסלית, היא נאורה. אבל אתה קצת אנכרוניסטי כשאתה עושה את זה. למה אנכרוניסטי? רגע, האם בתקופתו של אודי אדיב, המעשים שעשה היו הגיוניים? בוא נגיד ככה, שנייה. שבת יותר מדי על התשובה, דין. כן, לא, רגע, כי אני, אתה יודע, זה לוקח שנייה הסיפור הזה, אבל... בוא נגיד שהשבר שאנחנו מדברים עליו כשאודי אדיב עשה את המעשים שהוא עשה, הוא לא השבר שמלווה אותנו בעצם עד עכשיו. אוקיי? תקשיב, כשאני רואה את אברושמי וראיתי את זה במוצ"ש, לא להתפלא, ישר ההשוואות. לא, אני שואל, האם השבר של ארגוני שמאל למשל, הוא לא קיים? אבל השבר הזה היה בשמאל. תנו לי להגיד משפט בלי שבר. של אודי אדיב. תנו, אל תהיו, בבקשה. אל תהיו מתלהמים. אז שנייה, בלי... תכף נגיע לביבי לא אשם. מה שאני מנסה להגיד זה כזה. קודם כל, אתם בספורט לאומי של כל הזמן השוואות. בואו ניקח רגע את הרעיון המזוויע של אברושמי. מזוויע, שים אותו רגע כרעיון מזוויע של אברושמי. הבן אדם, בעיניי, זה היה נורא לראות, לדעתי הוא צריך לחזור לכלא. המערכת עשתה איתו טעות, הוא לא התחרט, הוא עבד על המערכת. גם אפרים שמיר? גם אפרים שמיר? אני לא אוהבת לראות את ההתבטאויות של אפרים שמיר, לא אוהבת לראות את זה, לא מחזקת את זה, זה... כן, צריך לחקור אותו כמו כל אחד אחר, אם זו הסתה לרצח, שישב גם הוא, וגם שדמי וכל החבר'ה שם, בסדר? אתה יודע מה הבעיה זה? עליי, עליי. יש לפני זה, אני אכניס ציוץ, כי הזכרת הרעיון עם אברושמי, בוא נראה את הציוץ של יגאל מוסקו, שחוגג על הרעיון הזה מאז. תובע נקודותיים, אדוני השופט, הנאשם אברושמי שכבר רצח מפגין בדם קר, קרא ברעיון טלוויזיה למפגינים חיידקים, סנגור. יש קשר ברור בין המפגינים לזוהמה והפצת מחלות. אני קורא לעד ההגנה הראשון, מר בנימין נתניהו. ציפר, מוסקו קצת נלחץ שהאש הולכת לאברושמי, אז הוא מכוון את זה לבנימין נתניהו. ביבי אשם. זהו, הכל, ביבי אשם. וגם לזה ביבי אשם. תראו, בואו קודם כל נשים את הדברים במקום, כל דבר. אודי אדיב. ההזוואה שהוא עשה, כלומר, ריגול לטובת סוריה, צריך להזכיר, כי מי זוכר, ריגול לטובת סוריה גרמה לשבר אדיר בשמאל, עצמו, אז השמאל היה בשלטון. בני, כמה אנשים ברחוב יודעים, מכירים את השם אודי אדיב? אז זה בדיוק, זה כבר... מעטים. אל תזכן לגמרי. כמה מכירים את אברושמי? אברושמי גם אל תזכן. גם אל תזכן. זה גם אל תזכן, זה הכל. לא, אני רוצה לדבר על שני דברים. אחד, אני גם, סליחה, אני עולה חדשה, לא מכירה לא את אברושמי ולא את אודי אדיב.
הייתי שם. לא הייתי שם. אני עכשיו קוראת על אודי אדיב באיזה, בוויקיפדיה. הוא היה בחברות בתא טרור, הוא ריגול בלמען סוריה, בן אדם ערכים ליברליים, give me a break, זה דבר ראשון. שנייה, עיתוי הרעיון. עם אברושמי. כאילו, מה פתאום עכשיו? מה קרה פתאום? מה אתם רוצים, מה אתם רוצים להגיד? מה הסאבטקסט פה? רואים לכם, בסדר? זה... רואים לכם, זה סימן טוב. מי צייץ? כן, בני רוזנטל, הציור הזה תלוי על הקיר בבית החולים מדיקל סנטר ברמת החייל בתל אביב בקומה 3. אם הופכים את התמונה, כתוב מוות ליהודים. למה אין את הציור אבל? נכון. הנה, עכשיו יש את הציור. אוקיי, זה הציור שתלוי במדיקל סנטר. למה זו בדיחה, אדינה? למה? כי מי שצייר את הציור הזה זה אומן שקוראים לו... יעקב מישורי, בחיים לא ראיתי לו שק. יעקב מישורי, אבל הוא עשה את זה על אמא שלו. הוא עשה את זה, זה בכלל עם מסר על השואה. נכון. זה מסר... אמא שלו ניצולת שואה, מה עובר עליכם? לא צריך. מה ועדיין? זה אומנות, זה ציטוט. לא. הכי לא בעייתי, בני. איתבח אל יאות. לא. איתבח אל יאות. תודה, בני. בואו, תראו, זה מה שאני אומר תמיד. בואו לא נתעסק בעניין הזה של אומנות. כאילו, אומנות, אם אנחנו לא ניתן לה להיות חופשית לחלוטין, פתחו פה מהדורות, הספקתם מיצג בכיכר רבין. נכון, אבל גם המיצג. אני הייתי במיצג הזה, הייתי שם, הייתי שם ודיברתי. מה אכפת לך, גם אם זה מזעזע. אבל זה לא מוות ליהודים גם. תנו לאומנות, כאן אני לחלוטין. מצטט הנאצי. ליברל, ואגב. אבל רגע, אם זה מוצג בגלריה, אני מבין. אם זה מוצג במדיקל סנטר. אבל זה ציטוט, אבל זאת יצירת אומנות. אבל יצירת אומנות. זה צריך לחפש מתחת לאדמה. שמעון מישורי צריך להתגאות מוות לערבים הייתה עוברת? אמא שלו ניצולת שואה זה לא על אותו בכלל. אין בעיה, אני לא אומר שהוא כיוון לשם. הוא מצטט בעקבות ליל הבדולח, שכתוב מוות ליהודים, זה ציטוט של ליל הבדולח. הימין יורה לעצמו ברגל. תראו, הימין יורה לעצמו ברגל כל פעם שהוא מתעסק בעניינים של אומנות. למה, כי הוא לא מבין בזה בעניין? לא, כי לא צריך, כי לאומנות יש המון מסרים. יש פה. יש המון, אתה לא יכול לתפוס משהו בתוך יצירת אומנות, כי יש המון מסרים. מהדורות החדשות בשבוע שעבר פתחו עם איזשהו מיצג עלק חשאי שהוצג בכיכר רבין, שהחשאי הביאו אותו גם להתראיין על זה, על הסעודה האחרונה של נתניהו וכתבות שישי וזה וניתוחים מעמיקים, כולם על זה. כשמדובר באיזשהו משהו שהוא אקט של ימין, דרך אגב, מה זה הטמטום הזה, באמת? כאילו, מה, מי חשב בכלל על הדבר הזה? לכתוב מוות ליהודים וזה? אבל זה אומן, זה... מה קרה לך? זה לא אומן. אז מה, באומנות אני עושה הכל? מה אתם? באומנות זה... כן. היה אומן... אני אקד בפטיש. האומן בן גביר היה מצייר עכשיו... לא, אל תהיה... צלב גרס ומוות לערבים. זה היה עובר בשביל... חזרתם לפטריוטים, בואו נמשיך. דינה, טוב, זה קרוב אלייך, לא? זה הבית שלי, כן. רק כאילו... נגיד מה, מה רואים. אפשר להגיד בדואים, נכון? זה די בדוק. נוסעים שוב בפרעות ללא כל ציות לחוק בכבישי הדרום. זה דבר מסכן חיים, וזה לא נאכף בשום דרך. אין אכיפה מספקת. אנחנו לא, אני אישית לא רואה כמעט את המשטרה על הכבישים האלה. לפעמים אתה נוסע ופשוט מולך שני אופנוענים, בלי כסדות, בלי כלום, באמצע הכביש, נגד התנועה, וככה. ככה, כמו שאני מתארת את זה, הייתה איזו תקופה שמשטרת ישראל אכפה קצת בשביל ה... כשזה עלה לתקשורת, אבל בפועל כלום, וזה נורא. זה מסכן חיים, זה והגמלים, ולנסוע בכביש 40 בלילה, בחושך, תקשיבו, זה... אני מזועזע מדבר אחר. אני מזועזע שכתוב בפראות בעין, צריך להיות באלף. זה הרבה יותר גרוע. אתה לא מזועזע מזה שזה לא... לא, אני מזועזע, אבל העניין הוא שכל הסיפור של הבדואים הוא סיפור גדול מאוד, שהנהיגה הפרועה היא חלק ממנו. אני רק רוצה להגיד... זה סיפור גדול, לא, אני רק... רגע, ממש חייבת להגיד את זה. תדעו שבקרב הציבור הבדואי, בכפרים עצמם, הרבה אנשים מבקשים לעשות חינוך, שישקיעו בזה.
וזה. לסוף. ואגב, לכן אני, זה מה שרציתי להגיד. אני בא להגיד משהו. חלק נכון, חלק לא. אני רק רוצה להגיד שיש כביש 40 ויש את כביש 60 שאני נוסעת בו כל יום, וזה לא יותר טוב. וזה אפילו, כאילו, זה פשוט פחד אלוהים. אתה צריך להיות עם 50 עיניים. ואני לא יודעת מה, כאילו, חוץ מאכיפה ואכיפה ועוד אכיפה ודוחות. אבל שוב, לא צריך גם, כאילו, להגיד, הבדואים, לא הבדואים, כי אני מלמד במכללת ספיר, ויש שם סטודנטים בדואים, ואני לא נראה לי שהם אלה שנוהגים ככה, יש! ואגב, זה רק טיפה הגזמה יותר מאשר הנהגים הישראלים, כלומר, זה מין מראה קצת מגדילה. ישראל, כל שי עמלתו פינה, كبت علينا قنبلة نووية كل شيء عملته فينا هيدا هاي الدولة المجرمة العدوة اللي بهويتها هي عدوة لإلنا عملت فينا اللي انتو عملتوه فينا מרגיש לי שהיא... ממשלת לבנון מתפטרת היום. לא, מרגיש לי שהיא אומרת ביבי אשם, לא? אני לא יודע ביבי אשם, אבל... רגע, אני חושב שיש כמה מפגינים ששמעו שממשלת לבנון מתפטרת ומייחלים לאותה תגובה כאן. תראו, יש שם מהתדריכים הביטחוניים, שאני באמת לא איזה מומחה ביטחון גדול, אבל מהתדריכים הפוליטיים ביטחוניים שמעתי בשבוע האחרון, הסיפור הוא נסראללה, זה סיפור ענק, השאלה אם הם עוברים שם בין תמיכה, הם מתנערים מטרור ומכל מה שהוא עושה להם. ואז, כאילו ברגע שכבר הייתה טיפה אופטימיות, אחד מהכתבים לענייני ערבים הביא איזושהי שיחה שלו עם דורון לבנון, שאומר שישראל, אנחנו נרצה למות עוד פעמיים לפני שישראל תעזור לנו. חבר'ה, עשיו שונא ליעקב תמיד. זהו, העניין הוא שכשאנחנו רואים כאלה הפגנות וזה, אני רואה את זה גם כשאני מכיר את טורקיה, מקומות כאלה, זאת אומרת, ככל שההפגנות יותר גדולות, ככה שינוי לא יבוא. זה הסיפור. לא, השינוי לא יבוא, כי מה יהיה? מה יהיה? פתאום גן עדן, הרי זה שם בלגן כזה. אני זוכר אביב ערבי. זה בעצם שלטון של... בני, אני זוכר אביב ערבי של הטוב או לרע. ומה יצא מאביב ערבי? לא אומר לטוב או לרע, אמרת שינוי לא יהיה. תראו מה שקרה לאביב ערבי, הייתי שם ערבי, ומה קרה? בלגן שעוד לא התאוששו ממנו עד היום. כן, יש לך קצר. לא, אני רק רציתי להגיד שהיא נורא נורא יפה, וחבל לי שהיא אומרת כאלה שטויות. פשוט. זהו, זה הולך ביחד לפעמים. איך להתמודד עם התאונה? אני לא אגיב על זה, לאלי, אני לא אסתבך. טיעון בעייתי. אני גם נפל, אני מוותר על ה... לך מותר. לי מותר. יאללה, תקתק. טוב, פרויקט הילה עומד להיסגר, הבת שלי עולה לכיתה י' ציפורה היא בפרויקט הזה, אין לה בית ספר ללכת אליו בראשון לספטמבר. לה ולעוד המון המון בני נוער, חלק מהם יגיעו לרחוב. שר האוצר גלנט עושה פוליטיקה על הגב של הילדים האלה, על הגב של ילדים במפעלי הזנה. אני לא יודעת איך להגיד את זה, אבל צריך לפתור את הדבר הזה. אני רוצה להזכיר את הרב עדין שטיינזל, שמת לפני כמה ימים. האיש הזה פשוט הוא, האיש שפתח לנו, החילונים, את עולם התלמוד בתרגום, בעצם הניקוד והביאור של התלמוד לאנשים כמונו, ובעצם הוא חולל מהפכה כזאת שקטה, אבל מהפכה ענקית, כי בזכותו אנחנו מכירים את התלמוד. טוב, בימים האחרונים בדקתי שוב מה קורה עם החקירות של השוטרים. שהרביצו לחרדים בהפגנות, תנו ניחוש אחד, נכון, שום דבר בינתיים. כשמדובר בהפגנות בבלפור, כמובן, הכל עולה על הכותרות. כשמדובר בהפגנות של חרדים, תשימו שם בואש ומחתזית והכל, ולאף אחד לא אכפת, הגיע הזמן גם לשים לזה סוף. ביום שישי בלילה, חבר של הילדים שלי נרצח בחוף ראשון לציון. הוא נרצח על פרש, על כלום. הוא פשוט רצה להגן על חבר שלו שהוכה במכות על ידי חבורה של בריונים, והם פשוט דקרו אותו 7 פעמים. אני הייתי אתמול בהלוויה לראות עשרות ואפילו 100 צעירים בגילאים האלה בוכים על פשוט מוות כל כך כל כך מיותר. זה היה אחד הדברים הכי עצובים שראיתי בחיי. טוב, חבר'ה, היה מאוד פטריוטי מצדכם. תודה לכולם. אני רק שאלה... רגע, כל ההערות על השלומפריות שלי לוואטסאפ של דינה יתוקנו מחר. אני אהיה איתכם גם. בוא נגיד תודה לכל מי שהיה פה. ללי דרי, אפשר כפיים. בני ציפר, האחד והיחיד, דודה שלזינגר. ודינה דיין. היה נחמד מאוד. אני אהיה פה גם מחר, ותודה רבה שהייתם איתנו.